קטיה, אני בוגרת החווה, והיום אני עובדת בתור מדריכה במקום הנפלא הזה. כמו רבים מהתלמידים, גם אני התחלתי את ראשית דרכי כאן, וגרה כאן במשך שנים רבות כבר, ואני רוצה להזמין אתכם לסיור במקום הנפלא הזה. בבקשה, בואו נראה. פה, במקום הזה, התגשם חלומו של זאב שיקלר, אשר לחם על הגבעה הזאת, וחלם להקים כפר נוער לילדים בירושלים. ממש כאן התחולל הקרב על מנזר סן סימון. זאב שיקלר, שפיקד על הפלוגה שהחזיקה באזור, החליט עם תום הקרבות להקים במקום כפר נוער. להגשמת חלומו גייס זאב את הדוקטור ישראל גולדשטיין, אז גזבר הסוכנות, ואת משה קול, יושב ראש עליית הנוער באותה התקופה. יחד החלו בהקמת כפר הנוער. בימים ההם שכן הכפר בשולי העיר, סמוך מאוד לגבול. היום הוא ממוקם בלב ליבה של ירושלים. מאז ועד היום חוות הנוער קולטת ילדים מן הארץ ומן העולם שלומדים במגמות לימוד שונות, ברוח התקופה כמובן. השרידים החקלאיים שנותרו בחווה ומשגשגים עד היום הם המשתלה וגן הירק. התלמידים עוסקים פה בריבוי של צמחים. התלמידים גם עוזרים לנו בעבודות השוטפות של החזקת המשתלה. המשתלה היא הראשונה בארץ שפיתחה וגידלה רקפות תרבותיות. בית הספר מצויד במעבדות משוכללות מן המתקדמות ביותר מסוגן, המאפשרות לתלמידים התנסות והעמקה. היום אתם עובדים הרבה, יש הרבה ניסויים לעשות. מסלולי הלימוד בבית הספר מגוונים וייחודיים, כמו גם פרויקט נעלה היוקרתי, נוער עולה לפני הורים. מסלולי הלימוד מאפשרים לתלמידים גמישות ובחירה בתחומי מדעי הטבע, מדעי הרוח והחברה ומסלולי ספורט שונים. הייחוד של מגמת הספורט בחווה הוא חינוך למצוינות כמסלול התמחות. שחייני החווה הם מן המובילים בארץ ומשתתפים וזוכים גם בתחרויות רשמיות בארץ ובעולם. לחוות הנוער גם תוכנית ייחודית ללימודי סייף. קבוצת הסייף שלנו היא מן הטובות בארץ, ותלמידיה אף זכו בפרסים רבים בארץ ובאירופה. ואקשן! בחוות הנוער יש לנו גם מגמת קולנוע לתעודת בגרות. בואו נדבר עם החבר'ה ונכיר כמה מהם. קוראים לי לירה, ואני לומדת במגמת תקשורת. שלום, שמי אנה, אני לומדת בכיתה י"א במגמת תקשורת. מאוד כיפי בחווה. קוראים לי בן תורג'מן, ממש נהנה פה עם החברים ועם כולם. ממש כיף פה. שלום, קוראים לי אולה, כאן בחווה אני שרה ואני רוקדת, וסך הכל עושה מה שאני ממש אוהבת לעשות. אהלן, קוראים לי סטס. אני בכיתה י' הולך למגמת קולנוע ואני רוצה להיות שחקן. נפלא לי פה במקום הזה ואני ממליצה לכולם לבוא וליהנות כאן. אנו נמצאים במקום האהוב על התלמידים, מרכז המוזיקה. מרכז המוסיקה המפואר והמשוכלל בהנהלת צבי לדר מאפשר לתלמידים להתפתח בכיוונים מוסיקליים שונים, בפיתוח קול ובנגינה בכלים מגוונים. הלימודים פרטניים או בקבוצות. התזמורת המונה 46 נגנים היא גאוות החווה. להקת הזמר ולהקת המחול מופיעות באירועים שונים בארץ ובחול ומביאות לחווה כבוד רב. ובנות נצריה ישובו לעיר, חיילים ברמון ישובו לעיר, חיילים ברמון.
ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. חוות הנוער מדגישה גם את שמירת המסורת בחגי ישראל ביצירת אווירה משפחתית מחבקת וחמה.